בגדול. מזל טוב! מזל טוב! עכשיו זה... יום הולדת שמח! יום הולדת שמח! הגעת לזה 50 שנה, זה לא בא ברגל. שיהיה לך הרבה הרבה מזל טוב. מאחלים לך כל טוב ועוד הרבה שנים של הרבה בשר טעים שאתה מכיר. מזל טוב! ביי! אוסקר, טודו ביין, התכנסנו פה הערב במיוחד כדי לאחל לך יום הולדת שמח. יום הולדת שמח. לבשנו לצורך האירוע המשמח את החולצה של המדינה האהובה. וואו, גיל 50, זה גיל, ממש גיל משגע. בכל מקרה, רצינו לאחל לך הרבה אושר, הרבה כדורגל, אתה יודע מי ינצח, והרבה בשר. והכל רצינו להגיד לך שאתה... 10! ועד 120, עם עוד שמחה, בריאות, כל מה שכמובן מאחלים. כיף לך, יש לך 3 בנות מקסימות מדהימות, שאחת מהן יושבת פה מולנו ומארגנת לך הפתעה גדולה לכבוד יום הולדת 50. אנחנו אוהבים אותך מאוד ומאחלים לך המשך חיים מקסימים, נפלאים ובריאים כמובן. אז יאללה, קדימה, לעשות ספורט. 1, 2, 3. מה אפשר לאחל לבחור אופטימי וחיובי שכמוך? בוא נחשוב מה אין לך, שסביר להניח גם לעולם לא יהיה לך, אבל כדאי לשמור על התקווה הזאת. נגיד שמסי ייקח מונדיאל. נגיד, לא יקרה, אבל אתה חייב חלום. אי אפשר יותר בלי חלום כשהכל טוב והכל חיובי. אתה מבין? אז בוא ניקח את החלום הזה, זה אחד. יש לנו עוד חלומות. לא, זה מספיק, אם זה יקרה זה... אז שיהיה מזל טוב חבוב, אנחנו אוהבים אותך מאוד. Cacho, vení Cacho. Tío, mazal tov, viejo de mierda, tío, te quiero. שיהיה לך המון מזל טוב, אוהב אותך עד 120, נשאר לך עוד 70 שנה, תמשיך כמו שאתה, רק מקווה שתהיה פחות קמצן. סתם, אוהב אותך, באמת. יש לנו משפחה מדהימה, ואני שמח להיות חלק ממנה. ותראה מה זה, תראה מה הולך פה, מאחל לך את זה ב-70 שנה. ושיהיה המון מזל טוב ולחייך, לחיי החיים היפים, אוהב אותך ממש. סלודו קאצ'ו! מזל טוב, ליום הולדת 50. טלי עדיין לא מאמינה שאתה בן 50. לפי דעתי הוא בן 40, הוא התבלבל בעשור. זהו, המון מזל טוב, גם לא היה מתלהבת. מזל טוב! מזל טוב לאוסקר, מזל טוב Che, vos, nosotros los uruguayos, te queríamos hacer un regalo. Lo que pensamos es, calentamos el agua en la caldera, nos comemos unos bizcochos y festejamos por el cumpleaños. ¡Pare! ¡Se acabó el avión! ¡Felicidades! ¡Feliz! ¡Que la cumplas feliz! ¡Que la cumplas Oscar! ¡Que la cumplas feliz! מזל טוב לגיל 50 עד 120, כמו כל הימים האלה. סליחה. מזל טוב לאוסקר עד 120 שנה, משפחת סיטון. Muchísimas felicidades al lado de todos los que te quieren, de tu preciosa familia. Recordate que yo te quiero mucho. רותי, מזל טוב. אנחנו מאחלים לכם באמת הרבה שנים טובות. זה גיל מאוד משמעותי, זה גיל שהתינוק, הנער, המתבגר, הגבר, מתחיל לשחזר את הילדות. אנחנו רואים סימנים שהוא מצליח להרים בקבוק ולאחוז אותו ביד אחת. הוא מסוגל לרוב לבתי עברות קצרות והוא חוזר עליהן פעמים רבות. אנחנו שמים לב שיש התפתחות של יכולת הבחנה בין צבעים וצורות, ואנחנו חושבים רותי שכדאי לעודד את החלקים האלה. הוא יכול גם להתהפך מהבטן לגב, יכול להיות שיהיה מסוגל גם להתהפך מהגב אל הבטן.
ולך רותי מספר עצות. מאוד חשוב לדבר אליו, לתקשר איתו, להראות שמקשיבים לו. כדאי להשמיע לו גירויים שמיעתיים, במיוחד שירים בעלי משמעות עמוקה. יום הולדת שמח! מזל טוב! אוהבים אתכם! Hey Oscar, happy birthday and greetings from the Oliver family in Arizona. We've put together a little meat display for you for your birthday because we know you love to barbecue. So we're going to have this in your honor, and when we're enjoying this tasty meat, we're going to be thinking about you. So happy birthday, buddy. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Oscar. Happy birthday to you. Love you. Wish we were there. Happy birthday. Miss you, Oscar. Happy birthday, buddy. Making mama so proud, but your voice is too loud. וואלה, מה נלבש הבוקר? הלאה. פירסט קלאס. פושיטו. וואו, טייגר. אבחו טייגר, אבחו! מה קורה אחינו? אתה בא לשתות איתי איזה משהו? אני כבר התחלתי. Traicionándolo. Puede la chica Messi, la Leo. Va Messi. Encara Messi. Sigue Leo al arco. ¡Gol! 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 ¡Guay, guay, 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 guay! ¡Gol! ¡Aló! ¡Aló! ¡Ándale! מזל טוב!